נמצא איתנו דוקטור בצלאל פסקין, מנהל יחידת ברך וארתרוסקופיה בקריה הרפואית רמב"ם. אז קודם כל, מהי פיקת הברך ומה התפקיד שלה? פיקת הברך היא הכינותי מראש... במקרה הכינותי מראש. במקרה הכינותי מראש דגם של הברך. פיקת הברך נמצאת כאן בתוך גיד הפיקה, שהוא בעצם למעשה הסיומת של שריר ארבעת הראשים. התפקיד של הפיקה שנמצאת בתוך הגיד של השריר הזה, היא לתת לו יותר כוח כשהוא צריך וזקוק ליישר את הברך. היא פשוט תוספת כוח לאישור הברך. זה התפקיד של הגיד, אבל מה התפקיד של הפיקה? להוסיף לגיד כוח, כדי להשיג את האישור הזה באופן יותר עוצמתי, יותר חזק ויותר מהיר. מה גורם לפגיעה בפיקה? פגיעה בפיקה יכולה להיגרם על ידי איזשהו כוח שמגיע ומסיט אותה לצד החיצוני ברוב המקרים, ולפעמים לצד החיצוני ברוב המקרים, זהו הצד החיצוני של הברך, ובמיעוט המקרים לצד הפנימי, ועל ידי זה נגרמת פריקה של הפיקה. ברגע שיש פריקה של הפיקה, מה קורה? אי אפשר לקפל את הרגל? א', מדובר פה ב... כאב וסבל גדול ונורא. אם הפריקה היא פריקה אמיתית בתנוחה הזו, שפיקת הברך יושבת בצידי הברך, זו את ההחזרה של הפיקה למקומה ניתן לעשות אך ורק במתאר של חדר מיון, תחת שיקוך כאבים ולפעמים הרדמה של אותה ברך פרוקה. עד כמה התופעה הזאת שכיחה של פריקה של הפיקה? התופעה של פריקת פיקה, קודם כל, שכיחה בעשור השני לחיים. ילדים וילדות צעירים שמתחילים לעסוק בפעילות גופנית, הבנות לרקוד, הבנים לשחק כדורגל, מרבית אלה שמתוכם יפרקו הם אנשים שיש להם נטייה בגלל גמישות יתר של הרקמות הרכות, יש להם כבר נטייה לפריקה או בברך או במפרקים אחרים. זה אותם ילדים שיש להם גמישות יתר. בפעולות, בילדים כאלה, בפעולות שכרוכות בשינוי כיוון, סיבוב, מהלך ריקוד, מהלך משחק כדורגל, יש לה פיקה, נטייה, כפי שכאן אנחנו רואים במודל, לפרוק החוצה. מה המשמעות של זה? באופן כללי, אנשים, יש אנשים שיש נטייה לפרוק את זה מדי פעם, פריקות חלקיות, או אם זה נפרק, זה נפרק לגמרי, ואז צריכים להכניס את החולה לחדר ניתוח, או לחדר מיון, לטשטש אותו, להרדים אותו, ולהחזיר את זה בחזרה. גם וגם. ישנם אנשים אלה עם גמישות היתר, שהם רוב המטופלים שלי, שיש להם נטייה לתת פריקות, אלה ירגישו חרדה בכל פעילות שקשורה בשינוי כיוון, סיבוב, והם יימנו פשוט מהפעולה הזאת, מהריקוד או מאותו אתגר שעומד בפניהם, הם פשוט יימנו ממנו בגלל החרדה הגדולה שמה אותה תת פריקה תחזור על עצמה. אומר, אם מישהו חווה את הכאב פעם אחת, הוא לא ירצה לחוות אותו פעם שנייה. בדיוק, זו הבעיה הגדולה ביותר, וככה אנחנו מאבחנים אותם. אנחנו משכיבים אותם על מיטת, הטיפולים, ומנסים ממש ידנית לפרוק את הפיקה החוצה. ברגע שהוא ירגיש שמשהו שהוא חווה בעבר חוזר על עצמו, הוא פשוט יתנגד לבדיקה שלך, וזה נקרא מבחן חרדה חיובי. מבחן חרדה חיובי. כן. אוקיי. זה אומר שאצל אותם אנשים יש נטייה לתת פריקה של הפיקה. אתה קצת מזיז את הפיקה הצידה ואז אתה מרגיש שהוא, ואז הוא מתנגד. הוא מתנגד, הוא מזיז את הרגל, הוא מזיז את היד שלך, הוא לא ייתן לך להמשיך לבדוק אותו. איך אתה מחזיר את הפיקה למקום? אז אמרנו, באותם אנשים שיש תת פריקה היא חוזרת ספונטנית. באותם אנשים שהם מיעוט המקרים שנפגעו במהלך משחק והרצועות, לרוב, הרצועות שמחזיקות את הפיקה לצד הפנימי של הברך, זהו הצד החיצוני וזהו הצד הפנימי, נפגעו, אז הפיקה יכולה לפרוק באופן מלא החוצה ולהתמקם במיקום הזה. ברגע שהתמקמה במיקום הזה היא לא תחזור ספונטנית. אז אתה מרדים אותו, מטשטש אותו? אז אנחנו מטשטשים את אותו פציינט במתאר של חדר ניתוח, או אם יש מרפאה שעומדת בה, שיש לה את הכלים לעשות את זה, ופשוט על ידי יישור הדרגתי של הברך, הפיקה תחזור למקומה. הפציינט, אותו נבדק, לא יוכל לעשות את זה בעצמו, כי זה יהיה כרוך בסבל אדיר. כן. עכשיו, זה הטיפול השמרני שקיים, נכון? זה הדרך השמרנית להחזיר את הפיקה למקום.
ואם זה חוזר וחוזר, יש אפשרויות גם כירורגיות, נכון? לא. קודם כל, כל פריקה חייבת, חייבת בשחזור. עד היום, כמו בכל דבר ברפואה הכירורגית, ישנם אפשרויות שמרניות ואפשרויות ניתוחיות. כדי למנוע את אותם תת פריקות ופריקות, ההמלצות הן לחזק את, את אותו שריר הירך, בעיקר החלק הפנימי שלו. כן. את אותו חלק פנימי שלו, ועל ידי זה, החלק, השריר הפנימי, מושך... מושך לכיוון השני. מושך לכיוון השני ומונע פריקות. במקרים שזה בהם לא עוזר וממשיכות התת פריקות או הפריקות המלאות, אגב, זה מאוד שכיח שמי שפרק פעם אחת באופן מלא, יפרוק את זה פעם נוספת. במקרים כאלה הרפואה הייתה מציעה כל מיני ניתוחים שקשורים בקשירה הדוקה של הרקמות הרכות, לדוגמה אם הם נפגעו בצד הפנימי, היו קושרים אותם בצורה יותר הדוקה, אבל אלה היו רקמות שבלאו הכי היו פגועות, והתוצאות לא היו כל כך מסביעות רצון. למה אנשים הצעירים, אם הם רוצים להשתמש בברך ורוצים לעסוק בספורט, למה הם כל כך מפחדים מהניתוח הזה? יש איזה סטיגמה שהברך נדפקת אחר כך? או זה שטויות בסך הכל? לא, אני חושב שבסך הכל אנשים פוחדים להיות מנותחים, הם מעדיפים לנסות כל טיפול שמרני אפשרי לפני שהם מבצעים את הניתוח. מה אנחנו רואים פה בתמונה? מה שרואים כאן בתמונה, אני זו מטופלת שנמצאת על שולחן הניתוחים, ואפשר לראות באיזה קלות, בעזרת האצבעות שלי, אני פורק לה את הפיקה לצד החיצוני שלה. כמובן שהיא לא מרגישה בכאב, כי היא כבר רדומה, מורדמת. כן. היא רדומה. זו בדיקה לפני ניתוח. כלומר, אם היית עושה אותו דבר בהירנות, היה לך מבחן מה שאת אומר חרדה חיובי. אני לא חושב שיכולתי... לא היית יכול לעשות את זה. לא הייתי יכול לעשות את זה. היא הייתה נותנת לך... היא הייתה נותנת... אומרת לך מה שהיא חושבת עליך. או משתמשת ברגל השנייה. כן. אוקיי. בוא נראה תמונה נוספת. הניתוח הזה הוא ניתוח שנעשה בעזרת ארתרוסקופ, שזו מצלמה שמוחדרת לתוך הברך. אפשר לראות ברקע את המסך שנותן לי תמונה מתוך מה שקורה בברך. בניתוח הזה, בניגוד לניתוחים שהיו בעבר... זה ניתוח הקשירה החדש, נכון? זה הניתוח החדש. כן, בניתוח הזה, מה שאני עושה, אני אדגים כאן, אני פשוט לוקח גיד מהצד האחורי של הירך, שהקצירה שלו והלקיחה שלו לא פוגעת בתפקוד שריר הירך האחורי. בוא נגיד קצירה ולקיחה, זה ההוצאה שלו לא מזיקה. ההוצאה שלו לא מזיקה. אני פשוטו כמשמעו, אני אורתופד, אז אני עושה תעלה בתוך עצם הפיקה. פשוט חופר תעלה בעזרת מקדח. כן, בדיוק ככה, מקדח. עושה תעלה, לוקח את הגיד הזה, מעביר אותו בתוך התעלה, ופשוט קושר אותו לצד הפנימי. כלומר, אתה נותן חיזוק, אבל אתה משאיר אותו רפוי, שתוכל להיות דעתיות של הפיקה, נכון? אני נותן, אני קושר אותו, ואני מקבל אותו עם בורג, אחרי שאני, בעזרת הארתרוסקופ, מניע את הברך, מקופה ומיישר אותה, ומוודא שלאורך כל התנועה, הפיקה, בעזרת המתח שאני נותן עם הגיד הזה, לא חוזרת, יושבת בדיוק במקום שהיא צריכה לשבת. כי אם אתה מותח יותר מדי, אתה לא... אז אני עושה את... אני יוצר לו בעיה לכיוון השני. ברור. ואם אני מותח פחות מדי, אז אני מאפשר לו תת פריקות חוזרות. כמה זמן לוקח ניתוח כזה? הוא נעשה תחת ארתרוסקופ, פה אנחנו רואים, קשה לראות למי שלא מתמצא, אבל אתה... הניתוח הזה הוא ניתוח משולב בעזרת הארתרוסקופ וגם חתכים פתוחים. כן. כלומר, את הגיד אתה קוצר, אתה מוציא את הגיד האחורי עם חתך פתוח, ואתה משתיל אותו עם הארתרוסקופ. כן. בעזרת הארתרוסקופ, יש שלושה חתכים פתוחים, פלוס השימוש בארתרוסקופ. ניתוח כזה לא עורך כשעה, שעה נטו של ניתוח. תוך כמה זמן אדם יכול לחזור לפעילות גופנית רגילה? ראשית, יום לאחר הניתוח אני... מעמיד אותו. די מכריח אותם לעמוד על הרגליים ולהראות להם שהם יכולים ללכת. אני לא מגביל אותם מבחינת טווח התנועה מיד אחרי הניתוח. ובעזרת טיפול פיזיותרפי שנועד להחזיר להם את טווח התנועה ולחזק להם את שריר הירך הקדמי שמדלדל אחרי פעולה כזאת, תוך 4 חודשים חולים חוזרים לפעילות גופנית שאותה הם היו רוצים לעשות לפני שהם סבלו מאותה בעיה. מה הסיכוי לפריקה חוזרת?
הרבה יותר קטן כמובן, אבל... אפסי, ממש אפסי, אני פשוט קושר להם את הפיקה, והיא לא יכולה לפרוק. תודה רבה לדוקטור בצלאל פסקין, וכעת אנחנו נעבור לנושא הבא. הלך דם, או בשמו הלועזי ספסיס, הוא אחד מהביטויים של זיהום קשה שעלול לסכן חיים. על מנת להרחיב את הנושא ודרכי הטיפול, נמצא איתנו דוקטור איליה קגן, שהוא רופא בכיר במחלקה לטיפול נמרץ כללי במרכז הרפואי רבין. אז מה זה ספסיס? מה זה הלך דם? כמו שאמרת, זה למעשה תגובה דלקתית קשה של הגוף לזיהום. כל ספסיס זה זיהום, אבל ברוך השם לא כל זיהום זה ספסיס.